תודה רבה לפרופסור הרי נאור, שמאז הגעתי למכון ז'בוטינסקי לפני כשנתיים. אני לומד ממנו כמעט מדי שבוע דבר חדש. בטרם אזמין את אלוף מתן וילנאי לשאת דברים, אני רוצה להאחז בנקודות שהועלו כאן לאורך הדרך כדי לחבר בין הגדודים לבין צה"ל. ידוע לכל שמקור ההגנה, שמקור צה"ל הוא בהגנה. אבל אם אנחנו נדייק ונדקדק, הרי שלהגנה קדמו לא רק הגדודים העבריים, אלא גם השומר ובר גיורא. ומדוע אני טוען שהשלשלת הזו היא חשובה? משום שכשמתפרק הרעיון של הגדודים העבריים, שז'בוטינסקי נלחם ומחולל, פרק שמתחיל בדוד נהגי הפרדות ב-1915, מתחיל בקיץ 1917, וצועד בחוצות לונדון בפברואר 1918 ומגיע לארץ ישראל במהלך 1918, כלומר אנחנו ב-100 שנה פלוס ללחימת הגדודים העבריים בארץ ישראל, ובהמשך הבריטים מתנערים וכמו ממחטה משומשת זורקים את היהודים ואת הגדודים, וז'בוטינסקי אף מודח מהגדודים. במאי 1921 מתבטל רעיון הגדודים, ובמאי 1921 אחד מאחרוני 40 הגדודאים, אחד בשם יעקב דוסטרובסקי, הופך לימים לרמטכ"ל הראשון של ההגנה, ולימים לרמטכ"ל הראשון של צה"ל. והרי היא השלשלת, הגדודים, ההגנה וצה"ל. את האלוף מתן וילנאי, שזכור לי עוד כצוער בבה"ד 1, והוא אז ראש אכ"א, סגן הרמטכ"ל לשעבר, השר לשעבר, אני מתכבד יותר, אני מתכבד להזמין גם בזכותו וגם בזכות אבות. אז אלוף מתן וילנאי, בבקשה. בוקר טוב. אני לא מומחה לז'בוטינסקי, כמו אריה נאור ואחרים כאן. אני איש תנועת העבודה, מהבית, מהאגף הימני שלה. אבא סבל את הבכייה לדורות, איך הוא לא נתן פקודה לכבוש את יהודה ושומרון אז, ב-48. ולסבך קצת את שרשרת הדורות שגדעון התייחס אליה, המטה הכללי של מלחמת ששת הימים שכבש את יהודה ושומרון כולו מטה של הפלמ"ח. רמטכ"ל, סגן רמטכ"ל, שלושת אלופי הפיקודים, כולם אנשי פלמ"ח שפורק, למי ששכח. החל מיצחק רבין ובר לב, דרך דדו, עוזי נרקיס ושייקה גביש, ייבדל לחיים ארוכים, נמצא איתנו עד היום פעיל בצורה שנותנת לנו ביטחון, שעד גיל 93 זה נראה בסדר גמור. בכל זאת נותן לנו איזושהי תקווה. אני נמצא כאן מכיוון שבין החברים של הוריי הייתה גם משפחת הלל צור מרמת יומקין, סגן ראש עיריית נתניה, אחד המעורבים בתלייתם של הסרג'נטים הבריטים המפורסמת, היה עצור בידי הבריטים גם בעת הכרזת המדינה, והיה בחבורה הקטנה של אנשי אצ"ל, ויכול להיות שגם לח"י, שהבריטים התכוונו לשפוט בלונדון לפי החוק הבריטי כפושעים, ושוחררו ברגע האחרון. הוחזקו באיזו נמל חיפה, באיזשהו מקום אצל גם תכנן פשיטה לשחרר אותם. והוא היה איש ציוני אמיתי, ג'ינג'י, מכל בחינה שהיא. אצלו קראתי את המרד וארוכה דרך לחירות, וימים אדומים, וכתבי ז'בוטינסקי, עוד בהיותי בן 12, 13, 14, כנער צעיר. אז אני קצת מבין גם בתחומים האלה. אבל מה שכן, לאורך כל שנותיי הבוגרות עסקתי בביטחון מדינת ישראל. מעשית, לא בהיכלה של תורה, אלא על הגבעות, בקו האש, תמיד. נפצעתי גם יותר מפעם אחת. ומהי תורת הביטחון של ישראל? אני מכיר אותה היטב. הייתי אומר בעדינות, אני גם בין המעצבים שלה, בדורות האחרונים, לא לאנשים כמו ז'בוטינסקי ובן גוריון שהיו
סלעים ענקים, כל אחד בפני עצמו, אלא אחת מאבני החצץ שם בהמשך הדרך. דרך אגב, אני לא יודע, אתם רואים בזה, בטח אריה ובני מכירים ועוזי, היו דיונים ביוזמתו ואולי אפילו בביתו של פנחס רוטנברג בלונדון, בין בן גוריון לבין ז'בוטינסקי, יותר מפגישה אחת, הגיעו להבנות עמוקות, ובסוף האגף השמאלי של בן גוריון לא נתן לו לפרסם את הדברים האלה. יכול להיות שהרבה דברים נראים אצלנו אחרת, אם אכן ההבנות בין שני האישים האלה היו מגיעות לידי משהו ממשי לאחר מכן. ואני חייב לברך על האירוע הזה, ואני יכול לברך את בני בתור האיש שעוסק, עומד בתחום בראש הגוף של ההיסטוריה הצבאית, של החיבור המאוחר בין בן גוריון לבין ז'בוטינסקי, ששניהם כבר שנים לא איתנו כמובן, והדבקות של בן גוריון במאמרים האלה, שאולי אריה הזכיר אותם, את עצמותיו של ז'בוטינסקי, לוי אשכול החליט על העלייה שלהם, אם אני לא טועה נכון, לוי אליהם, בן גוריון לא נתן עד הרגע האחרון. חלק מההתעקשות המנהיגותית הזאת שלו הלכה איתו עד סוף הדרך. אז גם את זה כמובן צריך לזכור. אבל אני רוצה להגיד כמה מילים על תורת הביטחון. קודם כל זה מדהים שאתה קורא את ז'בוטינסקי, איך איש שנטוע במציאות שונה לגמרי, שהיה דיבר על חלק מנה ובן ידבר על חלק מנה בדברי הפתיחה שלהם, יש לו מחשבה נקייה וברורה על ביטחון מדינת ישראל, המילה מדינת ישראל עוד לא קיימת, על ביטחון מדינת ישראל. ואנחנו נוהגים לפי השיטה הזו עד היום. וההבנה העמוקה שרוב העם כבר לא מבין לצערי, ואני רוצה להגיד אותה עוד פעם, שלא כל מבצע בעזה זאת מלחמה, ולא כל מבצע בלבנון זאת מלחמה. מלחמה זה שהעם מגויס כולו. מלחמה היא שנופלים טילים בשטחה של מדינת ישראל, אני אתייחס לזה בהמשך. אין יותר מלחמות לוקסוס, עבור הימים האלה. כל מלחמה, כולנו נהיה מעורבים בה, כולל השכונה הזאת, כפי שזה קרה במלחמת המפרץ, שם כאשר סדאם חוסיין שיגר את הטילים שלו אלינו. זה משהו שונה לגמרי. ואנחנו מתקיימים בין המלחמות, כפי שז'בוטינסקי וכפי שבן גוריון, ולא יודע מי העתיק את זה ממי, זה לא משנה, כל אחד מהם יש לו משלו משקל עצום, קבעו שיש מלחמות עד שהעולם הערבי ישתכנע בקיומנו כאן במזרח התיכון. הדוגמה הקלאסית זה סאדאת. סאדאת שמגיע לירושלים בנובמבר 77, עד אז מצרים גדולת האויבים שלנו בשדות הקרב, אם מישהו איים באמת על קיומה של מדינת ישראל, זו הייתה עוצמה המצרית, לא שום עוצמה אחרת, לא סורית, לא ירדנית, לא משולבת, ובטח לא לבנונית או עיראקית. המצרים, כחייל צעיר, אני זוכר, היו האיום העיקרי עלינו, לחמו בנו בכל המלחמות, לא מבצעים במלחמות, החל ממלחמת השחרור, הם היחידים שממש איימו על תל אביב, אם כי היה גם ליגיון ערבי באזור לוד ורמלה, שנופנף לשם על ידי הפלמ"ח, אבל הם היחידים שאיימו על קיומנו ממש, הם הובילו את החזית במלחמת יום הכיפורים, ובסופו של דבר, לאחר המלחמה הזאת, סאדאת הבין שדרך המלחמות לא תביא את מצרים לשום מקום. זו התגלמות הקלאסית של התורה של ז'בוטינסקי. צריך להגיע עם זה, הירדנים זה ברור, צריך להגיע עם זה גם עם האויבים הנוספים שלנו, שיבינו שלא בכוח הזרוע, ושהיהודים יודעים להגן על עצמם. וקיר הברזל, שאריה דיבר על זה, הוא לא קיר, אם כי יש בו גם אלמנט של קיר, והחומה בינינו לבין, תאב דבר גם על זה, אבל הוא קיר במובן המופי, במובן של כוח צבאי, שיודע להילחם על שלו. זה לא היה מובן מאליו אז. שמחלקים את הארגזים שבני דיבר עליהם קודם, של בריגדיר, הוא היה בריגדיר ג'נרל, נכון? דיץ, הוא לא היה מייג'ר ג'נרל, הוא היה תת-אלוף. תת-אלוף, הוא היה תת-אלוף. מחלקים את הארגזים האלה, אין כלום שז'בוטינסקי בונה את ההגנה בירושלים ותאום יחד, זה פורש ממנה. אתה זכית לדבר איתו, אריה? לא, אבל
לא כל כך זקן. זהו, אתה לא דיברת עם תאום. בית ב-56. מה זה? בית ב-56. הוא נפטר ב-56, מאוחר. הוא זה שפילג את ההגנה בירושלים. אבל הוא זה שהציל את ירושלים במורות, צריך לדעת את זה. התאומי נדבר. כן. התאומי נדבר. הוא זה שפילג את ההגנה, ובעצם זה אבי אבות האצ"ל, בסופו של דבר. אבל ההגנה, אז ז'בוטינסקי מציין את זה, הצילה את היישוב היהודי בירושלים. לא היה מובן מאליו שיהודים אוחזים בנשק, לא היה מובן מאליו שיהודים עומדים על שלב ונלחמים. תמיד הבריטים מגיעים לפתור את הבעיה. והרי דיבר על זה של היום ששוטר, קו לתור חייל בריטי יהרג על מנת להגן על יהודים. ולזה אנחנו, רק לזה אסור להגיע. וגולדה ידע להתרחש לזה בשנים שלאחר מכן, אז זה לא בריטים, זה אמריקאים, אבל מוטי אותה מוד. רק לסגור את העניין הבריטי. כאן הייתה ה-6 Airborne Division. הדיוויזיה השישית המוטסת הגיעה לכאן אחרי הקרבות באירופה במלחמת העולם השנייה. היא הדיוויזיה שצנחה בנורמנדי. ואני זוכר אותם כילד עם הקומטות האדומות, פעם שהייתי קומטה אדומה, היינו רוצים אחרי הג'יפים שלהם, צועקים להם צ'וינגאם, היו זורקים לנו מסטיקים, הייתה לנו אנגלית שייקספירית ממש עם הצ'וינגאם הזה, והם היו חיפושים, מוצאים אצלנו בבית חיפושים, ולאבא, רחמנא ליצלן, היה אקדח מוסתר במימייה, אז כל חיפוש היה מתח עצום אצלנו בבית, הייתי בן 4, אני זוכר את זה עד היום, גרנו בנחלות, בקצה, על המנחת נחיתה שחיבר את ירושלים בזמן המצור למדינת ישראל. לימים אני סגן הרמטכ"ל, אני מבקר בצבא הבריטי, אני רוצה לבקר בסיקס ארבון דיוויז'ן. אומרים לי, אדוני הגנרל, אין כבר את הסיקס ארבון, זה היסטוריה. יש גדוד, נשארו בו שתי פלוגות צנחנים. אמרתי, אני רוצה להגיע, אני צנחן, אני רוצה להגיע אליהם. הם היו הצנחים הראשונים שאני פגשתי. הגענו, ואמרתי להם, זה לא היה בדיוק דיפלומטי, אבל אמרתי להם, זאת ההיסטוריה. אני כילד רצתי אחרי הג'יפים שלכם, אתם לחמתם במחתרת שלנו ובנקשות יתרה, אתם יודעים את זה היטב. בשכונה שלי נרצח הנער, הוא לא נרצח שם, הוא נחטף הנער אלכסנדר רובוביץ' על ידי אנשים, לא ממש שלהם, אבל בסוף שלהם, והוא נרצח ליד יריחו בסופו של דבר. ואתם נשארתם שתי פלוגות, ומדינת ישראל, בזכות העוצמה הצבאית שלה, תראה איפה היא נמצאת. זאת ההיסטוריה של האימפריה הבריטית ומדינת ישראל. אבל בואו נעזור לעניין. תורת הביטחון שלנו נשענת על שלושה רכיבים שאין בלתם. הרתעה, אף אחד לא מתחיל איתנו כי אנחנו חזקים, ומי שמתחיל משלם את המחיר, והרתעה, הדוגמה הקלאסית, מלחמת יום הכיפורים, שההרתעה לא החזיקה מעמד, והם תקפו, אבל אנחנו שברנו את הכוח שלהם, ואחרי ההרתעה באה ההתראה, שביום כיפור נכשלה, לא הייתה לנו התראה ראויה, למרות שחיל המודיעין נתן התראה נכונה, המנהיגים לא ניתחו אותה נכון, חלק, זה דיון בפני עצמו שלא ניכנס אליו עכשיו, אבל זה אסון, זה טרגדיה, כיצד אנשים מנוסים ומבינים בשחצנות, לא הבינו מה הולך לקרות, אני מתכוון לכל החוות הגנרלים שהקיפה את גולדה מאיר, החל ברבין, בר לב, יגאל אלון, כל אחד מהם מפקד מדהים, לא קלטו את גלילי, לא קלטו את מה שהולך לקרות, אולי בגלל שחצנות מסוימת של עודף הביטחון שצברנו כתוצאה מהניצחון המדהים של ששת הימים, ולאחר הרתעה וההתראה, שזה מילים דומות, באה ההכרעה הצבאית. בשדה הקרב אנחנו מכריעים תמיד בעוצמה משולבת של אוויר ושל יבשה, שלחיל הים יש נגזרות מאוד חשובות משלו. אבל הוא לא מעורב בלחימה הישירה שמכריע את האויב במהלך הקרקעי על הקרקע ובסיוע של חיל האוויר. זאת המהות של תורת הביטחון שלנו. ובן גוריון
וז'בוטינסקי אומרים, ואני לא יודע מי לקח ממי, עד שהם יבינו שזה לא הולך בכוח. סאדאת הבין את זה בנובמבר 77, ומאז העם המצרי לא אוהב אותנו, אין חשש, זה גם לא הולך לקרות בשנים שאנחנו נראה אותם, אם זה יקרה בכלל, אמי ילידת קהיר דרך אגב, כאשר אני מהבית, בהטשה, שהייתי חוזר מוטש באמת, אחרי חודש בקו, אמא אומרת, למה אתם נלחמים במצרים? הם אנשים נורא נחמדים. אומר לה, אמא, מה את מדברת? את יודעת, באה לי איתם רק בחודש האחרון עם האנשים הנחמדים האלה שלה. וסאדאת הבין את זה, והמצרים לא בשלום איתנו, אבל מדינת מצרים איתנו בשלום. והשלום הזה פירותיו רבים מאוד גם למצרים וגם למדינת ישראל. זה לא דבר שהוא מובן מאליו. על כל הרכיבים האלה נכנס נושא נוסף, שז'בוטינסקי לא ראה אותו ובן גוריון לא... בן גוריון התחיל לחוש אותו כי הוא היה אחראי, הוא ניהל את המדינה גם בשנים שלאחר מכן. זה נושא שנקרא בטעות העורף, ואני קורא לו במילים ברורות, החזית האזרחית. זה לא עורף, לא עורף תמיד יש מילה, יש קונוטציה של פחות חשוב, של דרג ב', אבל החזית האזרחית היא החזית שבה יוכרע כל עימות עתידי בינינו לבין הערבים. צריך היטב להבין את העניין הזה. החזית הזאת, כל אחד מכם, כולל הנכדים שלכם, גם שהם ילדים בני ארבע, הם חיילים בחזית הזאת. לא שואלים אותם בכלל, הם לא צריכים להתגייס. הם נולדו ישראלים, הם בחזית. ורמת גן היא בחזית, אני אומר רמת גן, כי אנחנו כרגע נמצאים ברמת גן. זה נכון בכל פינה ומקום, מקום בעורף מדינת ישראל. בשרון, בשפלה, בכל פינה ובכל מקום, בנגב, בכל מקום. והערבים הבינו כבר שהם לא מכירים אותנו בשדה הקרב, אז הם מכירים אותנו בחזית האזרחית. את זה הם מנסים לעשות. דוגמה לזה ראינו במה שקוראים בטעות מלחמת לבנון השנייה, היא לא מלחמה, היא לא שנייה, היא כן בלבנון. אבל הפוליטיקאים האלה הם נוח להפוך את זה למלחמה, כדי, כי למלחמה יש כל מיני, כמו שראיתי שטראמפ עכשיו עושה מצב חירום כדי לבנות החומה שלו שם במקסיקו. אותו היגיון של פוליטיקאים בדיוק מוביל גם במקרה הזה וגם במקרה הזה. והעניין של עורף המדינה הוא נושא שלא מטפלים בו היום במידה המספקת, מטפלים אבל לא במידה המספקת, וצריך להבין אנחנו כאזרחים ששם תוכרע כל מערכה עתידית ללא קשר לתוצאה בשדה הקרב, שתמיד יהיה לטובתו של צה"ל. על צה"ל אני סומך ב-100%. הוא יודע לעשות את העבודה שלו, הם יודעים להילחם. אבל החיילים שבאים מחברה שיש בה ספקות, כך הם גם נראים. אנחנו בששת הימים, לא היה לנו שום ספק. ידענו שזו אנחנו או הם. זה על הכתפיים שלנו. וכך התנהגנו בכל פינה ובכל מקום. לא רק בתל פחר ובגבעת התחמושת, שאלה המקומות המצוינים המפורסמים יותר, אלא בכל מקום שצה"ל לחם בו עם יחידות מהרמות הכאילו יותר נמוכות, זה היה מדהים. פשוט מדהים. וזה לא יחזור שנית. אם תרשו לי להסתכן בנבואה, אני מניח ששנית זה לא יחזור. אבל ההבנה העמוקה של העורף האזרחי, של החזית האזרחית, צריכה להיות חלק מכל תפיסת הביטחון שאנחנו עוסקים בה בכל תקופה, ובוודאי בתקופה הזו. ז'בוטינסקי מחדש בקיר הברזל את הישענות על הכוח. עכשיו, לנו זה נראה נורא מוזר. אנחנו חיים פה בזכות הכוח. לא, אז זה לא היה ברור. אז היו השתדלויות, אז היו הולכים לפריץ, במקרה הזה זה השליט הבריטי, היו הולכים כמובן לאמריקאים, וגדולי הציונות בצדק הלכו לכל הגורמים וניסו לשכנע על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. הרצל נפגש עם הקיסר, למי שלא זוכר, לא שהיינו שם, במקווה בתחילת המאה הקודמת. זה חלק מהשתדלנות הזאת, יהודי מחזיק בנשק? מה פתאום? הם מחזיקים בנשק. ולכן ז'בוטינסקי, הוא לקרוא אותו זה פשוט חדשני ומרענן. ואני אגיד עוד הערה, ואני את הפוליטיקה עזבתי לחלוטין, היא לא עוסק בה. הלוואי והליכוד של היום היה הולך ברוחו של ז'בוטינסקי. המילים האלה של שתי מדינות,
מי מעז להגיד את זה היום? וז'בוטינסקי ידע להגיד את זה בצורה הנכונה, מתוך העוצמה שלנו, ובואו זה מתוך העוצמה שלנו. וזאת הגדולה של קיר הברזל, 1923? 1923, תחשבו על זה. זה לפני כמעט 100 שנה. והוא תפס את זה, איש מדהים, רק מהקריאה, אני לא פגשתי, אבל רק מהקריאה, ונפטר בגיל צעיר בצורה מפחידה, בגיל 60. נכון? בגיל 60 הוא נפטר. והעיקרון של קיר הברזל היום הוא נכון גם פיזית, לא רק בהקמת כוחות חמושים, כוחות מזוינים, אלא גם בהקמת הגדרות והחומות שאנחנו היום בונים, ואין לנו היום ברירה אחרת. אני מופקד על זה, אני אחראי, אני אשם, כל אחד יבחר את המילה הנכונה, על זה שיש גדר בינינו לבין עזה. כשהגענו לדיונים אצל יצחק רבין, אני אלוף פיקוד הדרום, כל המתק האלה היה נגדי, מה פתאום להקים גדר? אנחנו עושים איתם שלום. מה, אני מכיר את העזתים, שלום זה לא. היה זכות תיל בינינו לבינם, הייתה דרך אפר כזאת. עליתי עליה פעמיים על מוקש, עוד שהייתי סמג"ד במאה הקודמת, עם זחל"ן, לכן אני יכול לעמוד ולדבר מולכם, ככה עם ג'יפ לא הייתי לדבר כאן. ואמרתי, חייבים להקים מכשול גם נגד מנהרות, לא ילדתי בדעתי מנהרות כאלה, וגם נגד מרגמות, לא השתמעתי במילה רקטה. ורבין, שהיה איש ביטחון בנפשו, כל הוא ראה דרך הביטחון, הוא סיכב את הדיון ואמר, טוב, מתן לא מבין בדיוק מה הולך לקרות כאן, הוא לא תופס את ה... מהלך שאנחנו עושים באוסלו, ואז אמרתי לעצמי, אז אני מתפטר. אני לא יכול להישאר אלוף פיקוד שאנחנו יוצאים בצורה כזאת. הוא לא משאיר לי ברירה. ואז כאילו קורא את המחשבה שלי, הוא ממשיך ואומר, אבל מכיוון שהוא היחיד פה שמבין מה זה עזה באמת, ואני ביליתי שם שנים ארוכות, אז אנחנו נקים גדר. ובשלוש מילים האלה הוא הציל את הקריירה הצבאית שלי. והוא הציל את עם ישראל כולו. ובארבעה חודשים בנינו את הגדר הזאת, לקחנו 60 קילומטר, חילקנו לחמישה, ובנינו את קיר הברזל. לכן אני מתייחס לזה, בנינו את קיר הברזל. ושרון, שלא נטעה בזה, לא מזהים את המהלך הזה, בהחלטה שרונית אופיינית של הקמת החומה, ושם זה ממש חומה, בתוך ירושלים, הוא קבע את גורלה של ירושלים. שעכשיו לדון כמה שרוצים בירושלים השלמה כזו או אחרת. הוא קבע את גורלה של ירושלים. מכל בחינה שהיא. עם מוסדות ממשל, מצד שני של החומה. ממשל פלסטיני, מצד שני של החומה. הוא עשה את זה. מתאים לאריק שרון. ולכן קיר הברזל, יש מקומות שמקבל אופי של מכשול ממש. כל מדינת ישראל. למעט בערבה, ושלא נדרש שם, בין אילת לים המלח, יש היום מכשולים פיזיים שחוסמים את הדרך, את הכניסה לישראל מארצות שהן עוינות לנו למדינת ישראל. זה קיר פיזי, וכבר שנים ארוכות, החל מראש הנקרה עד ליריחו, ולאחר מכן הערבה פתוחה, הגבול המצרי סגור במכשול, לא בגדר, במכשול פיזי כשם העבר, הוא הציל אותנו רק בנושא המסתננים למיניהם, רק לפני כמה שבועות ציירתי שם פעם נוספת, וכל פעם מתפעל מחדש מהדבר הזה, שאני בהתחלה לא האמנתי בו, אני טעיתי לא להאמין בו, ואחרי זה תיקנתי את הטעות הזאת, ותמכתי בזה תמיכה רצופה, זה גם כן מאות מיליונים של דולרים מושקעים שם, זה לא כסף קטן, וכמובן רצועת עזה, ואנחנו ערים לכל האירועים שיש לנו היום ברצועה מסביב לגדר שמפרידה בינינו לבינם. אבל צריך להבין היטב שז'בוטינסקי ב-23 ראה דבר שבדורו אף אחד לא העלה בדעתו בכלל, לאחר מכן מימש אותו פיזית
שההגנה שלו עצרה, שומעים? עצרה את הפורעים הערבים במאורעות, לאחר מכן הוא נעצר כמובן, על ידי השלטון, אבל הוא קבע את המהות העקרונית שאין זכות קיום לעם ישראל ללא יכולת צבאית. זה עמד למול תנועת העבודה שהשתמשה במושג מאוד נכון לבנות את המדינה. וצריך לבנות ולבנות, ועל זה אנחנו התחנכנו. אבל הוא הוסיף את הנדבך שאין עת בלי החרב. אין את העת שעובדים איתה בלי החרב לידה. דומה מאוד לנאום של דיין לאחר הרצח של רועי רוטנברג ב-55 בנחל עוז, שהוא נעם על קיבו של רועי את העניין של קנה התותח על מנת לשמור על עצמנו. וז'בוטינסקי, גדולתו, שהוא ראה את זה, ציין את זה בצורה מאוד מדויקת. ועוד דבר, הייתה פשיטה, לא הייתי ער לה, של האצ"ל על כפר ביר עדס ב-39 באזור מגדיאל כפר סבא, אחרי מאורעות שיצאו, מרצחים שיצאו מהכפר הזה. בפשיטה הזו נהרגו 4 נשים פלסטיניות. ז'בוטינסקי, שלא היה אז בארץ, הוא היה בלונדון או בניו יורק, דרש חקירה והתעקש על טוהר הנשק, ועמד על זה בתוקף לכל אלה שלאור עזריה הוא הבן שלהם, הבן של כולנו, לא שלי דרך אגב. והצבא טיפל בזה נכון, בצורה צבאית, כפי שצבא צריך לטפל בזה. עזבו את כל הפוליטיקאים שמסביב. ז'בוטינסקי עמד על טוהר הנשק ועמד על זה שהנשק בידי מי שמורשה לכך. צריך גם את הדבר הזה לזכור. זה חזק מן כמותו, דרך אגב, גם אצל בן גוריון, כראש ממשלה זה היה דבר מאוד ברור וחזק. שהנשק נמצא בידי כאלה שהם ממושמעים, מאומנים ומורשים על ידי השלטונות. זה רכיב מאוד חשוב שזה גם אותו לזכור. ואני שקראתי את זה לפני שנים, ועכשיו לקראת ההרצאה חזרתי וקראתי את כל החומר, את כל, הרבה חומר עוד פעם, אני מתרשם מחדש מהעבר להבנה העמוקה שלו, לנפש הרגישה והאינטלקטואלית ששוכנה באיש הזה, עם יכולות חשיבה מדהימות וראייה של מה הדבר הנכון לעשות. והדבר הנכון לעשות זה קיר הברזל. תודה רבה לכם. רב תודות למתן וילנאי, ומיד נצא להפסקה, אבל לפני שנצא להפסקה, הדליף לי תת-אלוף במיל רון קיטרי, לשעבר מנהל הריאלי, שאותו יעקב דוסטרובסקי היה בוגר מחזור א' של הריאלי. ומתן, אתה כמדומני ולפי רון, איש המודיעין רון קיטרי, אתה היית במחזור מן ג' של הריאלי. לא, הריאלי לא ספרנו. אוקיי, בסדר. בקצה. מה זה מן ג'? מחזור חן. מה זה מן ג'? אוקיי, תלוי. מסתבר שגם כאן תלוי, תלויה נקידת עלייה. ועוד דבר אחד, מתן, תקן אותי אם אני טועה, אבל כמי שלמד היטב, אבל לא היה במבצע אנטבה, במבצע יונתן, בבית הצנחן הסמוך התקיים הכינוס בראשותו של תת אלוף במילואים אז, כסחר דן שומרון, בראשון ביולי 1976, לפני שיצאתם למבצע יונתן, ומשם התחילה בעצם פקודת המבצע להתגלגל, יולי 1976. אנחנו, ראשית, כמובן תודה רבה לאלוף מתן וילנאי, ליוסי אחימיר, לאריה נאור ולבני מיכלסון. אנחנו יוצאים להפסקה של כרבע שעה, כאשר יש לכם גם דוכן ספרים של מכון ז'בוטינסקי, כולל הספר על פטרסון, על הגדודים העבריים, והפסקה נעימה לכם ונחזור לכאן. תודה.